טוב, אחרי בירורים, אימא, זה העניין. צריך חתן. קודם כל, כשר, שזה אומר אדם טוב, דתי וכולי. ודבר שני, עשיר. זהו. עשיר בכסף. עשיר. גם. מעולה. שום דבר על תימנים. מה פתאום. זה מה שמה שלך זכה? כן. וזהו, ו... שיבוא, צריך להיכנס לבית ברגל ימין, הכל יהיה בסדר. מעולה.